האקדמיה היא מקום עבודה פריבילגי מאוד, ואם לא נשים לב, גם תקשורת המדע יכולה להתנהל רק עם אנשים שממילא יש להם רקע, השכלה, משאבים ועמדות שמאפשרים להם ליהנות ממנה. איך אפשר להגיע לקהלים שונים שלא חושבים על עצמם כקהל לתקשורת המדע, או שלא חושבים שמה שיש למדע להציע ראוי לתשומת ליבם? נמצאת איתנו פרופסור איילת שביט מהטכניון ומהמכללה האקדמית תל חי, שתעזור לנו לנסח את הבעיה ולחשוב על פתרונות. שלום איילת, תודה שהצטרפת אלינו. בשמחה. איילת, את חושבת שהאקדמיה צריכה להתעקש ולנסות להגיע לכל אחד? יש אולי אנשים שלא מעוניינים במה שיש לנו להציע להם, וזו זכותם. ברור. האקדמיה היא לא אמורה להיות, למרות שלפעמים זה קורה לה, היא לא אמורה להיות איזשהו כלי דיכוי, שבין אם את רוצה או לא רוצה, את חייבת להתמודד איתה. האקדמיה צמחה על איזשהו אתוס של חופש, של עניין, של סקרנות. מי שרוצה בה, לא חובה. יש קהילות שלמות אבל, שמטעמים דתיים או אידיאולוגיים, מעדיפות מקורות סמכות אחרים. זאת אומרת, זה לא שפלוני אלמוני לא מתעניין באקדמיה וזו זכותו, אלא זה עניין באמת קהילתי. השאלה אם אנחנו צריכים להיות באיזושהי תחרות עם המקורות סמכות האחרים? לא. אני גם חושבת שיש לנו נטייה לחפש קונפליקט היכן שהוא לא הכרחי. אולי נוח לנו לחשוב ככה, לצבוע את כל המדע בצבע אחד, לא לשים לב כמה אנשי דת נמצאים בתוך המדע, ולצבוע את אנשי הדת בצבע אחד, ולא לשים לב כמה מהם הם עסוקים ואכפת להם באופן עמוק ממדע ומטכנולוגיה. עכשיו, גם ההיסטוריה מראה לנו שהקונפליקט הזה הוא לא הכרחי. התומך המרכזי של דרווין בארצות הברית היה אסה גריי קומר. הרב קוק כותב בהתפעלות על תורת ההתפתחות של דרווין. אנחנו אכן יכולים להגיע לאי הסכמות, אבל גם בתוך המדע יש אי הסכמות עמוקות. תשימי שני מדענים שלא מסכימים על התיאוריה בחדר אחד, בסדר, אם לא תיזהרי, את יודעת מה יכול לקרות שם. זאת אומרת, מחלוקת היא לא דבר מאיים. מראשית המדע, מחלוקת היא כלי פורה. הקונפליקט, כשהוא התרחש בין דת ומדע, היה קונפליקט שבסופו של דבר היה פורה מאוד. אבל את כל זה את אומרת ואת חושבת ואת יודעת, ומסתובבים אנשים רבים ששייכים לקהילות, שמבחינתם מדע במקרה הטוב הוא איזושהי חוכמה קטנה של המילאז, ומבחינתם הם יודעים שהמדע כבר ויתר על האבולוציה, ושהאבולוציה זה לא נכון, כי זה מה שאמרו להם. הסיכוי בעיניי של המדע ושל האקדמיה הוא רק בדיאלוג עם הקהילה שבתוכה היא חיה. אין לנו עולם ואז אקדמיה מחוץ לעולם. לא. מראשית ימיה האקדמיה משוכנת בתוך החברה. זה לא יעזור אם נתעלם. האינטרס שלי, הצורך שלי, כחברת אקדמיה, כפילוסופית של המדע, הוא לייצר דיאלוג עם מי שלא מסכים איתי. זה לא חוכמה לדבר עם מי שמסכים איתי. והמעניין הוא שכאשר אנשים מקהילות שנחשבות so called קשות, כאשר מישהו מקהילה כזאת מרגיש שמעניין אותי, וחשוב לי להבין, זה גם מעניין אותו, הדיאלוג איתי. אני אתן לך דוגמה. לפני כמה חודשים נכחתי באיזשהו כנס, באמת של אנשים שעוסקים במדע אזרחי, והיה להם מאוד מאוד חשוב inclusion והכללה, ולהגיע לכל הקהילות, ודברים מהסוג הזה, והם דיברו על זה ארוכות, הם היו אירופאים, ואז אני אמרתי, סליחה, מה עושים כשיש התנגשות ערכים? זאת אומרת שהערכים שלי והערכים של הקהילה שאיתה אני רוצה לדבר, הם מאוד לא עולים בקנה אחד. והם אמרו, מה זאת אומרת? צריך לכבד, צריך להקשיב, צריך ככה וצריך ככה. ואמרתי, כן, אבל ספציפית, אם זו קהילה שלא מוכנה שאני כאישה
יבוא וידבר איתם. הגברים לא מוכנים לשמוע ממני. האם אני צריכה להגיד, אוקיי, הם לא מוכנים לשמוע ממני כאישה, אז אני אשב בצד ואני אשלח גבר לדבר איתם? והם היו כל כך מזועזעים מהרעיון, והם אמרו, לא, מה פתאום, אם הם לא רוצים לדבר איתך, כי את אישה, אז ברור שאנחנו לא נלך לדבר איתם. זאת אומרת, זה היה, אנחנו מוכנים להתחשב בערכים, כל עוד הם עומדים בקנה אחד עם הערכים שלנו. ויש קהילות שהרגישויות שלהן הן עומדות בניגוד לערכים שלנו, ערכים כמו שוויון מגברים ונשים, או לידע שלנו, כמו במקרה של אבולוציה. אז איפה אנחנו צריכים להתגמש, איפה לאזן, ואיפה להגיד, אוקיי, זה הבית שלי, ובבית שלי תתנהג לפי החוקים שלי. מעולה. אז אני רוצה לתת לך שתי דוגמאות. אחת, העלית פה שתי סוגיות. אחת של קונפליקט שנמצא בתוך עולם המדע, שאני רוצה דיאלוג, אבל אני לא רוצה לוותר על ערכי היסוד שלי. ואני אגלה לך שבמסגרת אקדמיה בכיכר, כשיצאנו לקהילה, לשכונה מאוד מסורתית וגם דתית בקריית שמונה, שאלנו אותם על מה הייתם רוצים ללמוד. היה כמו מין ועד שכונה כזה. ואמרה לי אישה בקהילה מבוגרת, אמרה לי, אני דווקא רוצה ללמוד על מדע ועל אבולוציה, כי זה מרגיז אותי. כי אני מרגישה שכל יום אני צריכה לבחור בין מה אני מאמינה ומה אני יודעת. ואני לא רוצה את הקונפליקט הזה, אני רוצה לשמור על מה שאני מאמינה בו, ושזה לא יתנגש לי עם תיאוריות מדעיות. עשינו שם קורס על אבולוציה, אבל עשינו אותו מתוך איזושהי הזמנה של הקהילה. אז נכון, שמישהו צריך להסכים לדבר איתי, אוקיי? אבל זה מפתיע שבדיוק אותו סוג קונפליקט שיש בתוך המדע, יש גם בתוך הקהילה. גם בתוך הקהילה אנשים רוצים הכרה בערכים שלהם, אבל הם גם רוצים לדעת את מה שאנשים יודעים מחוץ עליהם. ובקורס הזה שעשינו על אבולוציה, בתוך הקהילה הזאת הדתית, המסורתית, קרו דברים מדהימים. קודם כל, אבולוציה זה לא מקשה אחת. הוויכוחים, תחום המחקר שלי עוסק בוויכוחים בתוך האבולוציה. אז במקום להביא מרצה שילמד את הבורים והנבערים אבולוציה, סוף סוף, פעם אחת ילמד אותם, הבאנו מרצים שלא מסכימים ביניהם על אבולוציה. ומגוון הפנים של אבולוציה הוצגו. הבאנו מרצה שהוא אדם דתי באופן עמוק, עם כיפה שחורה שמכסה כמעט את כל ראשו. אבל דווקא מתוך תפיסה דתית, אמונית, הוא חושב שאבולוציה היא סוג של פתרון. השיח שנוצר שם, הדוגמאות שאנשים נתנו למודלים אבולוציוניים, היו דוגמאות מהתורה, מהגמרא. אני למדתי שם דברים שלא, בחיים שלי לא חשבתי שאלה יהיו אסוציאציות של בני אדם על עקרון ההכבדה, האבולוציוני של המוצא. זה מה שקרה. אז אם אנחנו נבין שהקושי שיש לנו כאנשי מדע, הוא קושי שלא שמור רק לנו. גם בקהילה יש בדיוק את אותו הקושי. ואם אנחנו נהיה מוכנים לחרוג מגדרות עולמנו, ולפגוש מישהו אחר, אז יקרו דברים מפתיעים. עכשיו, מה קורה? זה דוגמה אחת. מה קורה כאשר מישהו לא רוצה לדבר איתי? אוקיי? זאת אומרת, אומר לי, את אישה, אני לא רוצה לדבר איתך. השאלה... מה את עושה באמת? אז זו שאלה טובה, כמה זה חשוב לי. אני אתן לך דוגמה, שהתלבטנו בה. היה לנו מקרה שבאנו לכפר מוסלמי אדוק, זאת אומרת, לפחות מי שהיה אדוק זה האנשים שאותם פגשנו. והם אמרו שהם מאוד רוצים ידע, אבל ידע בלי לערבב נשים וגברים, כי זה מסוכן, זה לא טוב. קורס, תעשו קורס רק לנשים, כי הנשים זקוקות לידע והגברים דווקא בסדר. ככה זה התחיל. אני זוכרת את עצמי מרגישה, ויושבת לידי, יעל אשד סילבר, שהיא מהמקימות של אקדמיה בכיכר, הייתה סטודנטית שנה ב'
כשהיא הקימה את פרויקט אקדמיה בכיכר. והיא יושבת איתי בפגישה, והיא מרגישה שתינו, אבל אצלה זה יותר בולט. כי הדיבור הזה על נשים ועל המקום של נשים, במיוחד אם את שייכת גם לקהילה הלהט"בית, זה מפריע לך מכמה היבטים. והיא אמרה לי, חייבים דיאלוג במיוחד איתם, במיוחד. ועשינו קורס לנשים בלבד, וזה היה מדהים. זה התחלתי את הפעילות מתוך התנגדות פנימית, אוקיי? הייתי צריכה לקבל החלטה, אבל בתוך הכפר מה שקרה, זה שקבוצה של נשים, עם מומחית מקומית, הודה נדין, הרימה קורס, שאליו הגיעו אחר כך שתי מומחיות מסטנפורד, עשו ביחד סדנה בינלאומית, וההכרה שהם קיבלו בתוך הכפר, ההכרה שהם קיבלו אחר כך במוסד אקדמי בתל חי, שינתה את מערך היחסים ומערך הכוח בין גברים ונשים. ועכשיו האחראי, אותו אחראי, שאיתו נפגשנו בהתחלה, הוא רוצה במימון הכפר להוציא ספר עם סיפורים של אנשים על הכפר, על ההיסטוריה שלו, ושמכאן יצמח הדימוי והידע שיהיה על הכפר כולו. אז את בעצם רואה בהתערבות הזו שעשית, בעצם בזה שהבאתם את הערכים שלכם, יצא מזה, לא אולי מה שהתכוונתם, אבל יצא מזה איזושהי תוצאה אחרת שהשפיעה על הערכים של האנשים שאיתם נפגשתם. בדיוק. זאת אומרת, התחלתי מאיזושהי קונפליקט פנימי. מה, אני אעשה קורס רק לנשים? אני מקדמת הדרת נשים? אבל אם את רגע לוקחת אוויר, ואת באמת רוצה דיאלוג עם אותם אנשים שחושבים אחרת ממך, הפתיחות הזאת, גם מהצד השני, גם בדיוק מהצד של אותם גברים ואותם נשים, מובילה בסוף לתוצאה שהיא מחזקת ומעצימה גם את הקהילה של אותן נשים, משנה את יחסי הכוח בקהילה המקומית, אבל גם גורמת לי לשאול את עצמי שאלות על ערכי היסוד שלי. לא יצאתי משם כמו שנכנסתי לשם. וזה בעצם אולי באמת אחד העקרונות הכי חשובים שלנו בתקשורת המדע, להיות מוכנים גם להקשיב, גם לקבל, ולא רק לדבר, לחנך, ללמד ולהרצות. כמו שאת עושה. משתדלת. אז תודה רבה, גם אני לא יצאתי מהשיחה כמו שנכנסתי אליה, תודה רבה לפרופסור איילת שביט ותודה לכם.